מה קורה חברים? היום אני עושה סרטון על סיור הבייס שלי. בואו נעשה סיור הבייס שלי. לא הספקתי לעשות ריברטים כי עשיתי משתמש חדש ומזה פתאום אני נכנס לשרת פאבליק. אני אומר לך, זה אמיתי, זה לא מסכם, לא סכמר. נכנסתי לפאבליק וראיתי מישהו שיש לו המון דברים מטורפים וגנבתי לו חצי מהבייס. בואו עכשיו נעשה סיור לבייס שלי ויאללה, בואו נראה אותו חברים. נתחיל מאזוקסקולה 30 מיליון, מטרה ביסיקלטרה 26 מיליון לשנייה, לסיס 17 מיליון לשנייה, את האייפון המטורף הזה שהוא גם אחד המטורפים, 22.5 מיליון לשנייה, לוס קומבינציונס 15 מיליון לשנייה. עכשיו מתחילים בשלב של הטובים. יש לנו פה את צ'יפסו אנד צ'סטרו, יש לנו פה את לוס צ'קלטרוס, יש לנו לוס פטיטוס עוד אחד, ויש לנו את זה פה. מי שרוצה לעשות טרייד שיגיד בתגובות. יאללה ביי.